בוא נתחיל. תתרכזו טוב, כי אחר כך אני שואל על זה הרבה שאלות, ויש על זה מצגת בסוף שלכם, אז נא לשים לב על כל הדברים. תקופף.
אדלמן זהב נטייל, מייל, טלפון, 24/7, מתי שאתם רוצים אתם יכולים לצלצל. אני עונה תמיד, ואם לא בא לי אז אני לא עונה, אני מעדיף וואטסאפים. כמה דברים קריטיים לעבודה שלנו בסמסטר. כל עוד הסמסטר חי, כלומר מהיום עד השיעור האחרון שלו, אני נותן שירות מלא, 24/7. כל הבעיות, לא הצלחתי להגיע, אני לא יכול להגיש בזמן, החתול אכל, הכלב עשה, כל פעולה שאתם רוצים, אין בעיה, דברו איתי. נסדר כל בעיה. ברגע שנגמר הסמסטר פיזית, כל מה שתבקשו, לא תקבלו. כלומר, אי אפשר אחרי שנגמר הסמסטר להגיד, אני חייב להגיש עוד 2-3 עבודות. דבר ראשון, בואו נתחיל לטפל במצגת של שיעור 13. בשיעור 13 אתם עושים מצגת על עולם שנקרא Internet of Things. מישהו שמע על זה משהו? כן, זה הדור הבא. מה זה? הדור הבא. תן לי דוגמאות. ענן? ענן זה כבר דור ישן. כמובן שהכל יהיה ענן. כמעט כל דבר שאתה תזרוק יהיה נכון. ביג דאטה, ענן, הכל יהיה נפלא. תן לי דוגמה קונקרטית. אמיתית, ל-Internet of Things. ראינו פה כל מיני דברים. נגיד אני מתקרב לחנות, אני מקבל קופון, אבל זה עוד פחות. המקרר החכם. יפה, המגנטים זה פחות מעניין. אבל מה זה מקרר חכם היום? יפה, יודע להגיד לי. מה זה? הוא יודע גם להזמין, הוא גם יודע לייצר ולשלוח הזמנות החוצה. הוא יודע להגיד לי מה חסר, הוא יודע להגיד מה פג תוקף. יש לי מקרר מצד אחד, המקרר החכם. ומצד שני, יש לי את כל המוצרים שיושבים בתוך המקרר. נגיד יש קוטג'. אני מקדים קצת המועד באיזה 3 שנים, אבל לא כזה קריטי, כי אתם תראו שכל העולם הולך לכיוון מאוד מאוד מעניין. אבל הקוטג', בוא נשים לקוטג' איזשהו חיישן קטן, שישדר למקרר את כל המידע שלו. מתי הוא פג תוקף, מה אפשר לעשות איתו. ובואו ניקח את המקרר החכם הזה ונכניס אותו בתוך מחשב חכם עוד יותר שנקרא ווטסון. האם שמעתם אי פעם על המחשב של IBM שנקרא ווטסון? שהכל... חכם כזה יודע לתרגם את כל... ו? חכם כזה וזה, זה כמעט הכל כולם יודעים לעשות היום. מה אני יכול לעשות? יש לי פה מוצרים. יש לי מוצר 1, 2, 3. המקרר יודע לקרוא את המוצרים. מה אני יכול לעשות פה? כן. ווטסון זה המחשב העל של IBM היום, שיודע ניצח גם את משחק הג'פרדי. אתם תראו במצגת שיש לנו והיא נמצאת כבר במודל. יש את כל הדברים האלה שאני מדבר עליהם עכשיו. אבל תנו לי רעיון מה אני יכול לעשות עם מחשב חכם שמתחבר למקרר החכם. לעצלנים כמובן מאוד. מה אני יכול לעשות? חוץ מזה שהזמנתי את הקניות וכבר הם הגיעו הביתה, והרובוט סידר אותם בתוך המחשב, בתוך המקרר. מה עוד? לכו, תלכו קצת יותר רחוק. קיים כבר, אבל אתם תלכו רחוק. להכין, מה זה להכין? עזוב את הילד כל הזמן, ילד. אמרנו, הילדים זה לא עושה ילדים. ילדים לא עוזבים את הבית עד גיל 40 היום, מה זה ילד? זה לא הומו פעם. מה לעשות? לייצר את המוצר עצמו? לא, לא רוצה לייצר, יש לי מוצרים. עגבנייה, ג'ינג'ר, פלפל חריף, בשר, דגים. מה אני יכול לעשות? אוכל, איך? רובוט. עזוב רובוט, מה ייתן? מתכונים. נהדר, אז יש ווטסון שף שנותן היום מתכונים. ולא רק יודע לתת מתכונים, הוא יודע להסתכל מה יש לי במקרר, ועל סמך מה שיש לי במקרר להמליץ לי איזה מתכון לעשות היום. מה יש? חופשי, חופשי. כל הנושאים האלה נקראים Internet of Things. למשל, כל הבית החכם היום. מכירים בית חכם? ראיתם פה עכשיו בעיר חכמה? ראיתם כאן את התחנות אוטובוס? איך תחנת האוטובוס? תדע מתי האוטובוס מגיע באמת? איפה יש חיישן? על כל האוטובוס יש חיישן. מה זה? ברור שיש. כל מה שראינו פה וכל מה שאני אדבר עליו, כמעט כלום לא מדע בדיוני. הכל קיים, חלקו הגדול קיים ישראלי, זה אומר שחברות פיתוח ישראליות פיתחו את זה.
אגב, שמעתי את גיל שווד עכשיו שאומר, מי יוריד פה אפליקציה של פנס? אתם מכירים את האפליקציות של הפנס? הרוב הגדול הורידו את האפליקציה של הפנס. בדיוק. במסגרת הריגול, כדי שנדע כל מה שאתם עושים, גם אם אתם חושבים שלא, אז שמעתי את גיל שווד אומר שכל... אתם יודעים איזה גיל שווד? הוא ייסד את ה... ייסד והבעלים והמנכ״ל של צ'ק פוינט. צ'ק פוינט, חברת האבטחה הכי גדולה בעולם, נותנת שירותי אבטחה לכל גוף כמעט שקיים בעולם. אז הוא אומר שכל האפליקציות האלה שאתם מורידים, אם אתם לא שמים לב, אבל הם לצורך המעקב. היום כולם עוקבים אחריכם, רוצים לדעת כל דבר שאתם עושים, מה אתם אוכלים, איפה אתם נמצאים, מה אתם עושים, כל דבר ודבר. כל הדברים האלה נמצאים בתוך כל האפליקציות הקטנות האלה שאתם מורידים. כל פעם שהורדתם אפליקציה, סביר להניח שהכנסתם עוד תוכנת ריגול לתוך המכשירים שלכם. מחשבים, טלפונים, סמארטפונים, הכל טוב ויפה. אבל בואו נחזור רגע לאוטובוס כדי שנסגור את הסוגיה הזאת, כדי שאני אוכל להראות לכם מה אתם צריכים לעשות בשיעור 13. אז האוטובוס משדר. אגב, בעולם של IoT כולם משדרים. כולם. כולם משדרים לאינטרנט, כולם מחוברים אחד לשני. ואז התחנת אוטובוס גם מחוברת, וכשהאוטובוס מאחר, אז הוא מעדכן את התחנה. אנשים בתחנה יודעים מתי מגיע, הכל יהיה וירטואלי עם הולוגרמה. אגב, ההולוגרמה הזאת, שהוא מרים את הדף, וזה נראה כאילו, זה הכל שקף, וגם בסוף שהוא קורא, זה אמנם נראה כמו מדע בדיוני, אבל עוד שנייה אני אראה לכם איך חברה ישראלית עוזרת למנתחים, מנתחי לב. מה הם עשו? עשו להם הולוגרמה מדהימה, שאפשר להוציא את הלב מתוך הבן אדם, ולהחזיק אותו ככה ביד, ולסובב אותו באמצע החדר. נראה מדע בדיוני לגמרי, אבל זה אמיתי, זה כבר עובד. עוד מעט אני אמצא את זה, אני אראה לכם את זה בשנייה. אז זה מה שאתם צריכים לעשות בשיעור 13. בואו נרשום כמה הנחיות, הכל כתוב פה, אבל רק כמה דברים שנדקדק בהם. הכל נמצא במודל, זה הנחיות למצגות של השיעור האחרון בסמסטר. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לדבר ראשון, לבחור נושא. יש פה אוסף נושאים שאנחנו ממליצים לכם, אבל... אם מישהו רוצה לקחת נושא אחר, אין שום בעיה. שולח לי מייל או וואטסאפ ואומר לי, אני רוצה לעשות מצגת על הנושא הזה והזה, אז אני מאשר אותו. אנחנו עושים פה בכיתה בקבוצות של שתיים, שני סטודנטים, לא כמו שכתוב פה למטה. ככה נוכל לראות יותר דברים. פה כתוב ששלושה עד ארבעה סטודנטים, אבל מתוקף העובדה שאנחנו שלושה עד ארבעה יהיה קבוצה ורבע, אז אנחנו נעשה שני סטודנטים כדי שיהיה מעניין. זה בשיעור האחרון. הדבר היחיד שחשוב פה, שהנוכחות חובה. למה? כי כשאתם מציגים, אז כדי שיהיה קהל. מחליף את המבחן, בטח. מבחן בהתנהגות זה מחליף. איזה מבחן אתה רוצה שזה יחליף? כולה מצגת של 8 דקות, אתה רוצה שזה יחליף מבחן? אגב, נושאים מרתקים זה העולם העתידי, כדאי מאוד להתחיל להכיר את כל הנושאים האלה. דבר חשוב ביותר, אין להשתמש בפאורפוינט. לא יודע עד כמה אתם אוהבים או רגילים לעבוד עם פאורפוינט, אין פה בקורס שלנו להשתמש בפאורפוינט, חובה להשתמש בכלים וויבים, כלומר מצגות שהם כלים וויבים. איך עובדים איתם? נורא פשוט, לומדים, ואם יש בעיות, אתם באים אליי, אני מסביר לכם. יש פה שני כלים ועוד אוסף של כלים נוספים, פרזי ואימייז, ויש שם בלי סוף. כן. מה זה? בוודאי. היום כל הכלים שלנו... מה? לא, פאורפוינט 365, היא לא אונליין? בסדר. את יודעת מה? את יודעת מה? במסגרת הזה אני מוכן שתעשי את זה על פאורפוינט 365. אוקיי, אבל בואו נכיר, זה נורא פשוט. גם אם אני סתם נכנס היום, ומבקש מהמחשב לעשות, לכתוב אונליין פרזנטיישן, אז ישר אני אמצא, והמחשב ישלים אפילו את מה שאני רוצה. לא, הוא לא רצה להשלים, אבל... אמר אז המחשב יציג לי פה אוסף עצום של כלים חופשיים
שנולדים כל הזמן מחדש. אני במקרה דיברתי על אמייז ועל פרזי, שאומנם הם די בהתחלה, אבל אתם תראו שיש פה בלי סוף. מלא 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 דוגמאות נוספות, ויש פה 5 best online presentation creation tools. אפילו אתם יכולים להיכנס, הוא ימליץ לכם על מה לעשות, ויש פה כלים חופשיים ומסבירים גם איך עושים ואיך עובדים, ותמיד יהיה איזושהי מצגת שתסביר גם מה עושים בשנייה ורבע. תראי כמה זה פשוט, תסתכלי, מהר, תסתכלי. זה רק בשבילך אני מראה את זה. את בוחרת לבד היום, הוא עושה את הכל. בוחרת את ה... את התבנית שאת רוצה, בוחרת איך שזה ייראה. בתור כלים הכי פשוטים, את גוררת כל תו והתו, הכל מופיע. זה באמת, אין יותר פשוט מזה בעולם. יכולה לשנות את הכתיב, את הכתב, כל דבר שאת רוצה. כלים, זה ממש כמו שהוא מראה, זה בלחיצות. הכל בלחיצה, אני בוחר לי תצורה, סגנון, אובייקטים וכדומה. יש? נהדר. יפה. אז זאת המטרה שלנו לשיעור האחרון. שאלות, בעיות, בקשות, נפלא. אז בואו נעבור לסילבוס. הקורס נחלק לכמה חלקים מרכזיים. החלק הראשון זה חלק שנזכיר לכם את האקסל. זוכרים כמה אהבתם את אקסל ואיזה ציונים טובים קיבלתם? אז יש לנו 3 שיעורים על אקסל. יותר נכון, אקסל תכנות. שיעורים 2 עד 4 זה אקסל VBA, שבו אנחנו נתכנת את האקסל. נלמד אותו לעשות את הדברים ממוקנים, נלמד כל מיני תכנות טיפה, לא יותר מדי, אבל על הנגיעה. היום זה שיעור מבוא, ואחר כך יש לכם פה כל מה שכתוב בסילבוס, אני לא רוצה לבזבז על זה הרבה זמן, אבל אחר כך אנחנו מטפלים באקסס. אקסס, אקסל, כלי לניהול, טיפול בחישובים וטבלאות ודאטה, וכמו שראיתם, אקסס זה כלי לניהול מסדי נתונים. אני הולך לנהל את הנתונים שלי, לטפל בהם, לבנות אותם בטבלאות וכדומה וכדומה. אנחנו נראה בהמשך הסמסטר. שיעור אחד יהיה, היום זה שיעור מבוא. שיעור אחד יהיה על גוגל וביג דאטה. שיעור זה השיעור לפני האחרון, והשיעור האחרון זה מצגות שלכם. באמצע הכל אקסס. אין לי פה מה לזרוק עליך, אבל אם היה, הייתי זורק. מה? בחרת נושא, כתוב לך מה לעשות. המטרה שלנו זה, כשאני אצא מהכיתה, שכל אחד שיושב פה יבין על מה דיברת. זה הכל נורא פשוט. עכשיו אני ממליץ 3 דברים בלבד. א', אני אתן לכם גם קצת הערות על ההצגה, זה לא חלק מהציון. כל מי שיציג את המצגת ויהיה נוכח, מקבל 5 נקודות. זה 5 נקודות מתוך זה כתוב פה. יש פה את הכללים. כמה נקודות כל דבר. מצגת זה 5%, המטלות זה 15%, המבחן זה 80%. אבל במצגת אני רוצה לדבר על להדגיש רק 3 דברים. אחד זה שאני אתן לכם פידבק על איך שהצגתם. סתם כבונוס, בלי קשר לציון. הדבר שני, מצגות טובות אין בהם מלל כמעט. תמונה, סרטון, משפט, זהו. נא לא לכתוב לי כמויות. מה שתראו היום במצגת, בחלק מהשקפים, לא ככה אני רוצה. רק, תכף אתם תראו. מילה אחת, משפט, מקסימום. ודבר אחרון, זהו בעצם, יאללה. שאלות על הסילבוס, הכל נמצא שם, אז בואו נתחיל לעבוד. יופי, רק עוד דבר אחד קטן בשביל לסגור את הסרטון הקצר הזה. שירות שאנחנו עושים למרכז לאחריות. זה לא קשור לקורס, זה רק קשור לזה שתדעו שזה קיים. תראו כמה מילים כבדות מתארות את מה שאני עושה במרכז. המרכז הוא פועל יוצא של המחאה החברתית ונותן כלים אופרטיביים לשנות את המציאות הקיימת. למעשה, זה האופן בו ארגון מביא בחשבון הוגנות, חדשנות חברתית, שיקולים חברתיים, סביבתיים, כלכליים ואתיים, על מנת להשיג הצלחה וקיימות לטווח הארוך. בשנים האחרונות מתחזקות הציפיות מתאגידים שהבינו שהם חלק מעולם גדול ומורכב יותר, בו לאחרים כמו להם יש אינטרסים משותפים.
התפיסות והגישות לניהול הן דינמיות ומתעדכנות. קבלת החלטות תמיד הייתה מורכבת. והיום, בנוסף לזה, המנהלים צריכים להתחשב בכל השותפים החדשים. הארגון הוא חלק מחברה, קהילה וסביבה, וצריך לתת לזה ביטוי. רוב המנהלים היום לא שואלים עוד מה או מדוע, אלא איך. איך נכון לחברה להתנהל באחריות. חושבים שאנחנו רק מדברים? אז הנה כמה פרויקטים מהשנה החולפת בין המרכז הפך רעיון למשהו ממשי. העץ הסולארי, מקלחות במכללה, מחזור ויום ניקיון הפוך, אפני קיימות, הספרייה החברתית. דור ה-Y זה לא עניין של גיל, אלא של אידיאולוגיה. זה דור שרוצה שישמעו אותם. זו ההזדמנות שלנו לשינוי ויצירת אלטרנטיבה בועטת. וכמו שנעשה את זה, ככה זה יהיה. ברור לכם שאנחנו צריכים אתכם, נכון? אז בואו לעשות שינוי, איתנו. אחלה. עוד דבר אחד קטן לנהלים, ואנחנו רצים. שעות קבלה מפורסמות במודל. אתם יכולים לגשת לכל מרצה ומרצה, יש את רשימת כל המרצים, כל המתרגלים, אבים, כל דבר שיש. אתם מוזמנים לבוא לשעות קבלה מתי שאתם רוצים. ככה אני רוצה את המצגות, כאילו, מלל, מילה אחת, תמונה, סרטון, כל דבר שאתם רוצים, זה מה שאנחנו הולכים לעשות היום. למה בכלל אנחנו צריכים טכנולוגיה למנהלים? האם מכונות יודעות לחשוב? מה זה IoT שדיברנו? ביג דאטה יהיה בשיעור האחרון. תשתיות מחשוב, קצת דבר על מה זה מחשב. מי קנה מחשב בזמן האחרון? כמה כסף שילמת? $800. מי עוד? 3,000 שקל. מי עוד? כן? 700 שקל? 4,700. לא חבל על הכסף? נדבר על זה עוד מעט. נפלא. יאללה. מעולה. מה זה? מזל שלא אמרת כמה שילמת. שבע מה? עזוב, גיימינג אני לא מדבר. תכף אנחנו נדבר על כל העולם כדי שנביא קצת לידי ביטוי מה זה בכלל מחשב, איך עובד. אנחנו נדבר על זה קצת בהמשך. כל השימושי ביג דאטה שאנחנו נראה בסוף הסמסטר, כנ"ל ה-IoT שלכם. אתם יכולים לקחת מפה גם כל מיני דוגמאות איך יבוא לידי ביטוי מה שיקרה בשנים הקרובות. שימו לב, האם שמתם לב שהיום אני מתרגם כל מיני דברים? ראיתם איך מתרגמים היום את הסרטונים? תכף אני אשים לכם סרטון ואני אתן למחשב לתרגם את זה בזמן אמת. אני אראה לכם איך אנחנו מתרגמים זמן אמת. זאת אומרת, גוגל היום, גם גוגל וגם כל המכונות שיודעות לתרגם בזמן אמת, הן שומעות את הסרט ומציגות לכם את התרגום לכל שפה שאתם רוצים בזמן אמת. מה זה? על? על הפנים התרגום. לאט לאט, סבלנות. אנחנו הולכים לאט לאט ומשתפרים. פעם לא היה כלום, היום יש לנו. אני מסכים שבשלב זה זה עוד לא מספיק טוב, אבל אנחנו נראה את זה לאט לאט כל הדברים. כי למשל, כל המסחר, האם אתם יודעים מה זה מכונות אלגו? אתם יודעים מה זה בורסה? מה יש בבורסה היום? סוחרים. היום כבר בעולם המתקדם כבר אין כמעט סוחרים. יש מכונות שעושות את כל המסחר בשבילי. אגב, כשאני מדבר על מכונה, אני מדבר על מחשב, כן? ותכף אנחנו נראה קצת את ההבדל בין מכונה לאדם ואיך הכל התחיל. עוד שנייה אנחנו נראה את הדברים. יפה. עכשיו תסתכלו על השאלה הזאת ותענו לי עליה, האם מחשבים או מכונות מסוגלים לחשוב? כן. ומה זה אומר בכלל? ותנו לי דוגמה מהמציאות כי אתם מכירים. סירי, אתם מכירים? זה לא לחשוב. זה לא? זה לחשב. לחשב? מה לחשב? זה לחשוב. מה זה לחשוב? מה זה לחשב?
ממש לא. לא הגדרתי לה כלום. מה הגדרתי לה? מה חד משמעית שהגדרתי לה? לא, שזה מסוגל לחשוב. יש לה גישה. בוא נראה, יש לה גישה לדאטה. אין לה בינה? אין לה בינה? אל תדאג, הם לא השתלטו כל כך מהר, זה יקרה רק ב-2050. יש לך עוד זמן. וגם אז, כל עוד זה. נו, יכולים לחשוב או לא יכולים לחשוב? מה זאת אומרת אין להם בינה? באמת? ששת, אחד, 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 שנשמע. אתה רוצה גם כרטיס טיסה, אתה נכנס, אתה רק בודק את היד הזה, יש לך מחיר. תיכנס, שעה אחרי זה, קיבלת מחיר חדש. הוא מבין שאתה רוצה את זה, הוא יודע שאתה סביב זה. זה לא נקרא לחשוב, זה נקרא להפיק, זה נקרא להפיק עם מה שאתה מחפש, להפיק עוד דברים. זה לא נחשב, היא לא חושבת... שנייה, רגע, רגע. ואם זה שחיפשתי עכשיו, טיסה ללונדון, הוא ממליץ לי מיד לקנות כרטיסים ל... משחק של פדרר בגמר בווימבלדון, זה לא חושב? זה לא ממש מתקדם, זה סוג של לחשוב, אבל לא... קודם כל כבר עברנו לסוג של לחשוב, זה כבר אנחנו מתקדמים. למה לא? רגע, רגע, מה אמרת עכשיו? אז איך... רגע, רגע, אם הוא מבין דברים לבד, איך זה לא לחשוב? הוא לא מסוגל להבין מעבר למה שתכנתו אותו, זה משנה. למה אתה חושב? הרגע אמרת שהוא מבין דברים לבד. אם אני מבין דברים לבד, זה אומר שזה כבר הרבה מעבר למה שתכנתו אותי. רגע, נדבר על רגש עוד מעט, אבל למה אתה חושב? קודם כל, מה היא יודעת לעשות? סירי. אבל מה זה מה שאני מבקש? היא אחר כך לומדת עוד ועוד דברים. הרי כשהביאו אותה בהתחלה, לא תכננתי אותה להכיר את תל אביב. לא תכננתי אותה לדעת מה אתה הולך לעשות בחוף הים. מה אתה עושה בכל מיני דברים ודברים. לא תכננתי אותה, למשל, להמליץ לך על ספר שהחברים שלך קראו. איך פתאום היא יודעת לעשות את זה? היא לומדת. אז היא לומדת או לא לומדת? אבל יש לו רגישה אחת שאתה לימדת אותה, איך ללמוד. בסדר, מה זה משנה? אבל גם בן אדם, כשנולד, ידעת לדבר? נכון, על התשובה, על ה... בדיוק, על ה... לאן שאני הולך. נכון, אני מסכים. נהדר. כן. אחד מגאוני הגאונים, כן. זה השם של הסרט. משחק החיקוי. Thank you.
differently from you, does that mean it's not thinking? Not allowed for humans to have such divergences from one another. You like strawberries, I hate ice skating. You cry at sad films, I am allergic to pollen. What is the point of different tastes, different preferences, if not to say that our brains work differently, that we think differently? If we could say that about one another, then why can't we say the same thing for brains? Sort of copper and wire, steel, and that's just a bit clear for your own. What's it called? The Imitation Game. Right, that's what it's about. מה זה? מי ראה את הסרט? סרט משחק החיקוי, סרט מומלץ ביותר. קודם כל הוא משחק משחק מדהים, אתם מכירים אותו? זה שמשחק את שרלוק הולמס, שחקן המדהים הזה. משחק את אלן טיורינג פה בצורה מושלמת. אלן טיורינג זה אחד מגאוני הדור. האנגלים, בגלל שהוא היה הומו, הרגו אותו אי שם בשנות ה-40-50. הם גרמו לו להתאבד בשלב מסוים. הוא זה שפיצח ביחד עם עוד אנשים. אגב, צריך להיזהר בכל הסרטים האלה. ברוב הסרטים לא הכל אמת. בסדר, יש מלא מלא דברים לצורך היופי של הסרט. יש שם כל מיני דברים וכל מיני פריטים בסרט שהם לא בדיוק דומים למציאות, אבל האווירה והסרט עצמו ממש סרט מצוין, אז כדאי ללכת ולראות. הוא פיצח את האניגמה. מה הייתה האניגמה? מכונת ההצפנה של הגרמנים, ההצפנה מהראשונות שיש, אחת ההצפנות הגדולות והטובות ביותר שהיו לאורך כל הזמנים. נכון. איך הוא הצפין? עם המרובע. כל מיני שיטות של ההצפנה, זה נכון. גם אנחנו יכולים להצפין כל שיטה, אנחנו יכולים להמציא לנו מפתח. מה זה הצפנה? אני ממציא מפתח. כל עוד אתם לא יודעים את המפתח, אתם לא יודעים מה כתבתי. אם אתם יודעים את המפתח או יודעים לפרש את המפתח, אז אנחנו יכולים לטפל בהצפנה, ואנחנו לא בשיעור של ההצפנה. רק אלן טיורינג המציא מבחן שנקרא מבחן טיורינג, שבו כך נראה המבחן. אני שואל, וזה במסגרת למה שדיברנו לפני רגע, האם מכונות מסוגלות לחשוב? ותכף נלך קצת יותר קדימה, גם לדברים טיפה יותר מתקדמים של העולם של היום. איך נראה מבחן טיורינג? נראה בצורה מאוד פשוטה. יש מכונה, יש בן אדם. אני שואל שאלה, אני השופט, אני החוקר, לא משנה, אני אמצא פה מעבר לקיר. אני לא רואה לא את המכונה ולא את האדם. אני שואל שאלה. אם אני לא יודע מי ענה לי על השאלה, סימן שמבחן טיורינג הצליח. כלומר, שאלתי, קיבלתי תשובה, אני לא יודע להגיד מי ענה. אז המבחן טיורינג הצליח. האם לדעתכם קיימת מכונה בעולם היום, נכון להיום, שמסוגלת לעבור את מבחן טיורינג? קליל? לפני שנייה אמרתם שמכונות לא מסוגלות לחשוב. יפה. כל שאלה. כל שאלה שבן אדם יענה. הרי לא משנה מה אני אשאל.
אם המכונה תענה בצורה כזאת שאני אדע שמי שענה היא מכונה, המבחן לא הצליח. תשובה טובה, כל שאלה, כן, כל שאלה. אז הצליח, אז המבחן עובר היום או לא עובר? עובר? מה זה? מה זה כל אחד אומר משהו אחר? לא, זה לא המבחן. המבחן אומר שאם אני שואל שאלה, כשאני מקבל תשובה, אני יודע אם מכונה ענתה או בן אדם ענה. אם אני יודע, המבחן נכשל. נכשל. אין ו. אין ו. זה לא שהמבחן מצליח או שהוא נכשל. אם זה מצליח, זה אומר שאתה לא יודע לזהות מי ענה לך על השאלה. אם אני אשאל את המכונה, אם אני אשאל שאלה, אני אשאל אותך, איזה יום היום? אתה תענה לי תשובה, ואם אני אשאל את המכונה, היא תענה לי תשובה. אני לא יודע להבדיל בין התשובות. כלומר שבמקרה הזה, ששאלה כל כך פשוטה, אז כנראה שהמבחן מצליח, נכון? אבל אם אני הולך ושואל שאלות קצת יותר מתקדמות, ותכף נראה כל מיני דוגמאות לשאלות, או נראה מקום... אוקיי. אחד אחד, אחד אחד שנשמע את כולם. מה אתה אומר? אז קודם כל, זה לא יכול, אתה שמת עכשיו איזושהי הבחנה. מה זה המבחן תמיד יצליח? בתנאי שהשאלה נשאלה בעבר. זה כמו שאני אתן לך לפתור את המבחן. אם אני אתן לך לפתור את המבחן, אותו מבחן שפתרת לפני שעתיים, סביר להניח שאתה תפתור אותו יותר טוב. כן. תראה, אם כמובן שמחשב יהיה מסוגל לעשות את הפעולות שאנחנו מסוגלים לעשות במהירות הרבה יותר גבוהה, מה שאמרת עכשיו זה לחתוך ולשלוף נתונים. כי אם יש לי את התשובה באיזשהו מקום, ושאלתי את המחשב ולימדו אותו כבר, אז הוא ידע לענות. אבל זה לא המבחן. המבחן שואל עכשיו, אני לוקח ואתה יכול לשאול אותו כל שאלה. והנה נסתכל על כמה דוגמאות שעשו בעבר, כל פעם, כל יום, אגב זה ווטסון, המצגת מלאה באייקונים. אני מאוד ממליץ לכם ללחוץ עליהם. לא אמרתי, אבל כל החומר התיאורטי הוא בשאלות פתוחות במבחן בסוף, אז נא לשים לב ולרשום לעצמכם כל מיני דברים. כל אחד מהלחצנים האלה הם לחצנים שיביאו אתכם לכל מיני מקומות. הנה ווטסון, זה המחשב החכם של IBM. אראה לכם כל מיני דברים, ופה זה משחק שנקרא ג'פרדי, לא יודע אם אתם מכירים את המשחק הזה, אתם צעירים מדי, זה משחק שאני נותן את התשובה, והמתמודדים צריכים לשאול שאלה. וזה משחק שגם בארץ פעם שיחקו, גם את המשחק הזה, המחשב ניצח את המשתתפים, אבל זה מאוד מעניין לראות שם את הסוגיה הזאת. אז המבחן אומר, האם אני שואל כל שאלה, זה לא חשוב איזה שאלה, יש כל שנה עושים מבחן כזה. מביאים כל מיני מכונות, והנה אני רוצה להציג לכם את אחת המכונות, המכונה שמנצחת כבר הרבה זמן את המשחק. תקתקו על המחשבים שלכם, תיכנסו למיטוצי. כנסו רגע. כנסו, יש שם אופציה לעשות איתו צ'אט. ברגע שתיכנסו לאתר, יש פה לחצן שנקרא Chat to me. ואז תוכלו לצ'טט עם המכונה. תשאלו אותו כל מיני שאלות. תראו. אם אתם מסוגלים לשאול אותו שאלה, אגב, השאלה צריכה להיות מנוסחת כמו שאלה. אל תכתבו קיצורים. Chat to me, למעלה. בדיוק. הנה שאלה מה המבחן האחרון ששאלו את המכונה. כל שנה אגב עושים מבחן ויש המון חברות. הרי מה זה המכונה הזאת? למה זה ישמש אותי תכף? תחשבו, בואו נלך טיפה יותר יצירתי ואגב זה כבר עובד. למה זה יעבוד? איפה זה יעבוד? את מי זה יחליף? את הפקידים איפה? שירות לקוחות איפה? כל מקום. תחשוב היום, אתם מכירים את חברת יס ואות?
הוט ויס, יש להם שירות מדהים. לוקח בערך 4 ימים ו-40 שעות לקבל תשובה, איך קוראים לי. כי אתם יודעים שיש היום חוק במדינת ישראל, שאם לא עונים תוך פרק זמן מאוד צומצם, משלמים כנס. הוט ויס, חברות שמשלמות הכי הרבה כנס במדינת ישראל. למה? כי אין להם מכונה כזאת קטנה ופשוטה. תחשבו, האם המכונה הזאת מסוגלת לענות על רוב השאלות של האנשים בנושא של שירות לקוחות? בוודאי, בדיוק. מה הדבר הראשון שאתה עושה? לך לממיר, תוציא את החשמל. עזוב, נניח שאלה טיפה יותר מתקדמת. האם אי אפשר לשלב את המכונות האלה כבר בשירות לקוחות היום? מה רוב האנשים שואלים? לא, עזוב את התקלה, אין לי תקלה. בוא נניח ואין תקלה. יש גם המון שאלות בלי תקלות. חשבונית, כמה שילמתי בחודש האחרון, למה גבו ממני ככה וככה, מתי יגיע הטכנאי, כל הדברים האלה, המכונה יודעת לענות הרבה יותר מהר. עכשיו תחשבו שאם במקום כמה פקידים, נגיד, כמה טלפנים או טלפניות יש במרכז שירות של OTS או לא משנה, בנק או כל, או חברת ביטוח או כל גוף היום, או סלקום ופלאפון ואורנג' ופרטנר, זה לא משנה, כמה אנשים כבר יכולים להיות? כמה תשובות, כמה שאלות בן אדם יכול לענות במשמרת של 6 שעות? כמה? זרקו. הוא אגיד ממש טוב. מקצוען אמיתי. כמה שאלות לדעתך מסוגל לטפל בן אדם במשמרת של 6 שעות? כמה פניות? נגיד 90. נגיד 90, הגזמת בטירוף, אבל בסדר. יותר? לא. לבן אדם אחד. לא, בפרק זמן מסוים. לא משנה, 90, אני הולך איתך, 100. לא חשוב, 100. במסגרת של 6 שעות, בן אדם יכול לענות על 100 שאלות. כמה אנשים מחכים? כמה זמן אני לוקח? אם כל כך מהר הוא היה עונה, אז היו מחכים פחות. יש לך איזה משהו מעניין? נו? בבקשה. אז קודם כל הוא יודע כבר לחשוב. כי הוא יודע להגיד, הוא יכול היה להגיד לך, לא, אני לא יהודי. בדיוק. אתה מבין? אז הוא כבר במחשבה הרבה יותר מתקדמת. הוא לא רק אומר לך, לא, אני לא, כך וכך. מה, הרי פעם מה היו עושים? גוזרים מתוך השאלה את התשובה. אבל הוא אומר לך שהוא נוצרי. זאת אומרת שהוא יודע כבר לחשוב שחוץ מיהודי יש גם נוצרי ומוסלמי. והכנסייה שלו ביום. והכנסייה? ואיפה? מי הארכיבישוף? שאל אותו, מי הארכיבישוף של הכנסייה? או מי הפופ של הזה? יפה. אז תחשבו על במקום אנשים שיעשו שירות לקוחות, נגיד אמרנו 90, 100, 150, 200 פניות לבן אדם. כמה מחשב יכול לענות? מה זה מעניין? את המחשב אני יכול לפצל הרי. איך אתה לא יודע שאתה מדבר עם מחשב היום? אתה נמצא ב-1980, שבו אתה שומע את הקול המתכתי הזה, זה מה שאתה חושב. יש לי חדשות בשבילך, היום המחשב יכול לדבר בכל סגנון של בוודאי שמשתמשים. בוודאי. צ'אט זה מכונה, בוודאי. כל הצ'אטים שקופצים לך. גם בטלפון, זה אותו דבר. זה אותו צ'אט. היה לי חיוב באשראי בחול שלא ידעתי מה לעשות איתו, וכתבתי להם כדי שיבטלו אותו, והכל התנהל לי מכונה. הכל. כאילו כולל אחרי זה... כן, אלה פעולות פשוטות, כי בסך הכל אני צריך לחתוך מתוך מאגר המידע לפי תעודת הזהות שלך או מספר הטלפון, או זה אני גוזר את המידע ומציג לך אותו בשניות. מחשב יכול לעשות את זה הרבה הרבה יותר מהר ממה שבן אדם יעשה. ב', מחשב לא מתעייף אחרי 6 שעות. הוא יכול לעבוד גם 24 שעות. למה שלא נותן שירות 24 שעות? 365 ימים בשבנה. גם לא צריך? גם לא צריך לשלם לו ביטוח לאומי ולא סוציאליות ולא וכדומה וכדומה. לאט לאט. זה לא שלא כולם עוברים, מתחילים לעבור, אבל עדיין הוא עדיין מוגבל. אבל חכו, אתם צעירים, אנחנו רק ב-2017.
עד 2050 כולם יטפלו בזה, הכל יהיה מאוד מאוד חכם. תסתכלו על השאלה והתשובה. זה מה המבחן האחרון. היא זכתה, אגב, המכונה הזאת זכתה בפרס בפעם השביעית, נדמה לי. הנה עוד דוגמה. מה קשור? לא קשור. הנה בבקשה שאלה, שאני יודע בוודאות מי ענה? מכונה, כי בן אדם מה היה יודע? היה יכול לענות לפחות על משהו שקשור לעניין. במקרה הזה, יש לה קצת בעיות עדיין עם נושא של טו וביג, וכל הנושא של כל הדברים האלה, היא לא ממש בטוחה. תשאלו את המיטוצו שיש לכם מול העיניים, תשאלו אותו מי הער הכי גבוה בעולם. תשאלו אותו רגע. ובחיים לא יכולת לדעת שזה מכונה. לא, וגם בחיים לא יכולת לדעת שמכונה ענתה לך את זה. כי זה היה יכול להיות כל פרשן טלוויזיוני. הוא שאל אותו, תגידו מה שאלת קודם. אם יש לו דעות, מה זה אומר? הוא אנושי. לא, שהוא יודע לחשוב. אמרת שלפני רגע הוא לא ידע לחשוב, נכון? נו, מה יש לו? כן, יפה. טוב, אז אני רוצה להראות לכם עכשיו קצת בנושא של תרגום. תראו את הדברים הבאים שהולכים לקרות. אתם רואים, אני מציג לכם פה, זה, יש פה גם בשקף, זה 10 האסטרטגיות של המגמות של 2017. גרטנר זה מוציא כל שנה ושנה על כל מיני דברים. אחד הדברים שהוא מוציא זה את המגמות הבאות. כאילו, מה הולך לקרות? אז תשימו לב, אני אשים לכם את זה לרגע, אבל תראו מה אני עושה עכשיו. תראו מה אני עושה. אני בוחר כתוביות באנגלית. ואז אני הולך למחשב ואני אומר לו, שים לב, תעשה לי תרגום אוטומטי. זו המכונה היום יודעת לתרגם לכל שפה שאתם רוצים. וניקח רגע את השפה שאנחנו מכירים, כדי שנדע שהוא בדרך. ועכשיו... תסתכלו על התרגום. התרגום הוא בזמן אמת. Applicability to, let's say, manufacturing, a lot of an industry that we cover a lot. So first up was artificial intelligence, or AI, and advanced machine learning. And this is the technology that allows machines to learn, in essence. And these employ your traditional rule-based algorithms, you know, if this, then do that. And these are systems that really understand, learn, predict, adapt, and potentially operate autonomously. Now, most of us are familiar with, let's say, self-driving cars, which are supposedly supposed to kind of learn the more they're driven. And but even in ומה קרה? מה זה? נכון, זה מתרגם עדיין כמו Google Translate. זה עוד לא מושלם, אבל זה לא רע. זאת אומרת, אפשר, מי שלא יודע בכלל עברי, אנגלית, יכול לקרוא ולהבין חלקית. מה שיש פה. אבל מה הם דיברו עכשיו? מה הדבר הראשון שאנחנו עובדים עליו חזק מאוד היום? שזה מה? מה הוא נתן דוגמה עכשיו? מכוניות אוטונומיות. האם שמעתם מה אינטל רכשה בזמן האחרון?
או אתמול, שלשום, את מובילאי, כן? שווי? 15 מיליארד. מה עושה מובילאי? מובילי, מובילאי, לא חשוב. נכון, עכשיו לאט לאט, אגב השיתוף פעולה של מובילאי היא כבר עם IBM והיא כבר עם, לא עם IBM, עם BMW. האם אי פעם הייתם במפעל של BMW במינכן? מי עובד ב-BMW? היית במפעל במינכן? די, מושלם. עד שנה הבאה. היית? אז תספרי להם מה ראית. לא, מפעל של BMW במינכן, אין כזה בעולם. למרצדס יש. מה זה? מה, עשו? המפעל במינכן הוא מפעל שרובוטים בונים את המכונית. מההתחלה עד הסוף. יצירת מופת כזאת לא ראיתם הרבה שנים. באמת, אחד הדברים המדהימים. רובוט בונה, ולא סתם יש רובוט שבודק שהרובוט בנה נכון. בכל תחנה ותחנה, הרובוט בודק, ואם יש תקלה, מוציא את החלק החוצה לאזור של טיפול עתידי. המכונית, צובעים אותה, אתם צריכים לראות, זה פשוט גאוני איך הרובוט צובע. עכשיו תבינו, יש שם פינים שמחברים בהתחלה את השלדה ואת כל הדברים, אני חושב שהם איזה 10,000 פינים שצריך לדפוק אותם, כן? בן אדם היה משתגע, למרות שיש 7,000 עובדים במפעל ב-BMW. האיגוד ב-BMW בגרמניה מחזיק את העובדים טוב מאוד. עובדים רק 35 שעות. מקבלים... בשבוע. לא ביום. לא, אל תגזים. כמה אתה עובד בשבוע? אנחנו עובדים 42 בערך, נכון? 45. בערך. אז שם עובדים 35. עכשיו מקבלים יותר מהשכר הממוצע פלוס במשק, פלוס תוספת של משכורת 13, תנאים ממש טובים. למרות שחלק גדול מהמפעל, הרוב הגדול מוחזק על ידי רובוטים. עכשיו תראו, זה תענוג, מי שיצא לו להיות שם, קודם כל, כל המקום שם של BMW מדהים, אבל המפעל הוא בכלל יצירת מופת שאין כדוגמתו. איך היום רובוט מסוגל לבנות את כל המכונית מההתחלה עד הסוף. הכל. נמאס לך מלשאול את השאלות? שאלת אם ביבי מושחת ואם הוא קיבל מתנות. היא מתעצבנת עליי, שאני מבקש מהם ללמוד דברים לא הגיוניים. בדיוק. אתה רואה, בגלל זה ביבי ימשיך לי בשלטון עוד 10 שנים. אפילו היא, אפילו היא לא רוצה על זה. כן. בדיוק. אז נא ללכת למפעל. IBM, אינטל, קנתה את מובילאי. שווי של 15 מיליארד דולר. נהדר. טוב, יאללה, בואו נתחיל לעבוד. עד עכשיו שיחקנו, הנה מתחילים לעבוד, לפתוח מחברות. אנחנו מטפלים עכשיו בסוגיה שנקראת איך מחשב בנוי. הכל התחיל עם אלן טיורינג, שנות ה-40, 30-40, בסוף ה-40, תחילת 50 כבר הרגו אותו. וזה היה המצאה הראשונית, המחשב האנלוגי. אם ראיתם את הסרט או אי פעם יצא לכם להסתכל ולראות מה שאלן טיורינג עשה, זהו מחשב שנראה כמו... או רגע, עוד סרט, אני חייב רגע לשתף אתכם. האם מישהו ראה פה את הסרט על שלוש הבחורות האפרו-אמריקאיות? עכשיו, מה שנקרא Hidden Figures, או מאחורי המספרים. סרט עכשיו על הבחורות שהיו מחשבות את כל הכללים והחוקיות לטיסה לחלל בשנות ה-60 המוקדמות בארצות הברית. מה, אתם עושים משהו חוץ מללמוד? עכשיו זה, עכשיו, ברור, אמרתי עכשיו. מה, נו, בסדר, אבל תרשמת לך ברשימה? נהדר, סרט חובה. מאחורי המספרים. סרט מדהים. מראה שם, למה אני מביא את הסרטים האלה? כשתראו את הסרט, אתם תראו את המחשב הראשון של IBM. הוא נקרא 970. זה 1962. זה המחשב הענק של IBM. מחשב מהראשונים שנתקלנו בהם אי פעם, נקרא מחשב גדול או... ברח לי השם שלו, לא חשוב, אבל זה מחשב שתפס כמעט את כל הבניין.
אני חושב שאם תסתכלו בסרט, אתם תראו איזה יופי הם מציגים, הם חידשו שם את הפלסטיקה של המחשב, זה נראה מאוד מאוד יפה, הוא נראה ממש כמו שהוא היה בעבר שלו, וזה אחד המחשבים הראשונים שנתקלנו בהם. כי עד אז היו מחשבים הכל ביד. והסרט הזה הוא על שלוש בחורות אפרו-אמריקאיות שמחשבות את הדברים ביד. הם המחשב האנושי. ותאמינו לי שהם חישבו דברים שאחר כך גם למחשב היה קשה לחשב, באותה תקופה לקח הרבה זמן. אז אלן טיורינג התחיל עם זה מחשב אנלוגי, ואז הגיע פון נוימן. כל המחשבים שאתם משתמשים בהם היום, כל המחשבים הניידים, הנייחים, כנ"ל כל האייפונים שלכם, הסמארטפונים שלכם, הם כולם מחשב על בסיס אותה ארכיטקטורה. והארכיטקטורה הזאת בנויה בשיטה הבאה, וזה הפרק הראשון שלנו, איך מחשב בנוי. אני אתן פה כמה כללים כדי שכולם יבינו על מה אנחנו מדברים. כל חלק וחלק נפרק אותו ונבין על מה אנחנו מדברים. יש לי שלושה רכיבים מרכזיים. הרכיב הראשון והחשוב ביותר מכולם הוא... מכתיב. אני לא מכתיב, אתה כותב. רם. רם הוא הזיכרון הראשי של המחשב. ותכף אני אראה לכם למה כולכם בזבזתם כל כך הרבה כסף חוץ ממך. גיימינג, אני לא מדבר על גיימינג, אנשי פיתוח ואנשי פוטושופ, אבל כל השאר זה 95% מהאוכלוסייה. תכף אני אסביר למה אתם בזבזים כל כך הרבה כסף במקום לקנות בקצת ולנסוע לשבוע סקי. אז תכף נדבר על זה. רם, זהו הזיכרון הראשי של המחשב. יש לו ארבעה עקרונות מרכזיים. הוא יקר, הוא קטן, הוא מהיר והוא נדיף. הכל כמובן ביחס. הוא יקר ביחס לדברים אחרים שעושים את אותו דבר, כמו לאחסן דברים בזיכרון. הוא קטן מאוד, תכף אנחנו נראה, הוא מאוד מאוד קטן. הוא מהיר. ואחד הדברים החשובים והעקרוניים זה שהוא נדיף. מה אומר בעברית נדיף? ברגע שאני מנתק את מקור החשמל, לא נשמר בו כלום. זה נקרא נדיף. כל עוד יש חשמל, הדברים נשמרים. ברגע שיש הפסקת חשמל או יש ניתוק של מקור החשמל, כל מה שהיה בזיכרון הראשי של המחשב נעלם. אז אלה הם ארבעת העקרונות שלו. התפקיד של הזיכרון זה התפקיד החשוב ביותר בכל עולם המחשבים, נכון לרגע זה, עד עוד 3-5 שנים. מה יקרה אחר כך? עוד מעט אני אתן לכם לפתור חידה. זה הרכיב הראשון שאנחנו מכירים, הזיכרון הראשי. הרכיב השני נקרא CPU. זהו המעבד. מי שמחשב את כל החישובים. מי שבונה את כל המעבדים, את רוב המעבדים בעולם, זוהי חברת אינטל. אגב, זה מתקשר באותה שנייה למה אינטל הלכה ורכשה את מובילאי. כי הם עוד מעט בצרות, אגב. זה מתקשר לשלוש עד חמש שנים, עוד מעט אני אסביר. היא מייצרת את המעבדים. כך נראה מעבד. הגודל לא השתנה מעולם, הגודל לא השתנה לעולם, רק בעוד שלוש עד חמש שנים הוא ימות. זה הגודל. ריבוע עם פינים, סיליקונים, ככה זה נראה. ומי שהמציא את חברת אינטל הוא ג'ורדון מור. ולמור יש חוק שנקרא חוק מור. חוק הולך ככה. כל 18 עד 24 חודש, כוח המחשוב מכפיל את עצמו. עוד פעם אני חוזר על החוק. כי אחר כך תמיד אני שואל שאלות במבחן על החוק הזה.
כל 18 עד 24 חודש, כוח המחשוב מכפיל את עצמו. כל 18 עד 24 חודש. איך זה עובד? פעם היו לי 4 פינים. כל פין אחד שישב על ה-CPU ידע לייצר כוח מחשוב מסוים. מה קרה לפין הזה? הכפלתי אותו. במקום אחד, יש לי 2 עכשיו. מה קרה לשניים האלה? ומה קרה הלאה? עד מתי אני יכול לפרק כל אחד? עד לאן? מה יקרה בעוד 3-5 שנים? עד לאן אני אוכל לפרק? מהו החלק הקטן ביותר שלא ניתן לפירוק? אטום, תודה. עוד מעט נגיע לגודל של אטום. אותו כבר לא נוכל לפרק. ולכן חוק מור כבר לא יתקיים. אגב, החוק הזה קיים מ-1975 והוא יחיה עד 2020. כלומר, כל 18 עד 24 חודש, כוח המחשוב מכפיל את עצמו. לא יודע עד כמה בעבר הרחוק אתם זוכרים מחשבים, אבל תזכרו מה היה אפילו לפני 10 שנים. ומה היום המחשב מסוגל לעשות. תחשבו שה-IBM הזה, שתפס בערך בניין, והיה צריך כל כך הרבה קירור, שזה היה מדהים, זה היה 1962, בסך כל 50 וקצת שנים אחורה. היום יש לכם את אותו גודל, כל הבניין כולו, פי 1,000 ממנו, נכנס אצלכם איפה? בסמארטפון. ומה אתם עושים? כותבים חככה. אתם מבינים? את האנלוגיה. רווקים בטינדר, שלהם זה... בדיוק, כן. 1,000 פעמים! רגע, אם יש רווקים, איך זה שלא דאגנו פה לזה? 1,000 פעמים זה מה שיש לכם במחשב היום. אז זה ה-CPU. תכף אנחנו נבין מה יקרה בהמשך. עוד מעט אני נותן מטלת כיתה קטנה. מה יקרה אחר כך? האם ה-CPU ברור? כל 18 עד 24 חודש אני מכפיל את כוח המחשוב. אגב, הגודל של המעבד לא השתנה אף פעם. אף פעם. פתחו מחשבים לפני 20 שנה, פתחו את המחשב פה עכשיו. למה לא? ככה. כי זה המקום שיש על הלוחם. אתה יודע למה לא באמת? אם הייתי מגדיל אותו, הוא היה צורך חשמל הרבה יותר, שכוח הקירור שיש פה בפנים לא היה מספיק, ואז היה נשרף הרבה לפני שזה היה נדלק. אז בשלב מסוים מגיעים לגודל מסוים, שאותו אנחנו מסוגלים לקרר. ואותו אנחנו מסוגלים למזער בשביל להכניס לתוך מקום כזה, שאם תסתכל היום על המקבוק או אפילו על הדל הזה, הוא די שטוח ודק. וזה בכל זאת אני צריך לקרר אותו, אחרת שום דבר לא יעבוד. זה אומנם היה צריך מקררים בלי סוף. זה היום צריך מקרר קטן יחסית, כי מזערנו את הדברים, אבל אני לא יכול להגדיל את זה יותר ויותר. זה שני הרכיבים הראשונים. הרכיב השלישי נקרא הארד דיסק, או מה שאני קורא זיכרון משני. אז איך מחשב עובד? בוא נשאל שאלה מכשילה ראשונה. מה זה תהליך? מה זה תהליך בעולם המחשבים? פרוסס זה מילה יפה, יש לך את זה בתאילנדית? לא, בסדר. מה זה תהליך? מה זה תהליך? זה אלגוריתם. מה זה תהליך? כל דבר שאתם עושים במחשב. מה אתם עושים במחשב? מה? תן דוגמה. הקלדה, גלישה, סרטים, מוזיקה, עבודה בוורד, עבודה באקסל, עבודה באקסס, לא משנה. כל דבר כזה קטן, כל פעולה, מבחינתי היא תהליך. עכשיו שאלה מכשילה, נא לרשום, חשוב. כמה תהליכים בו זמנית המחשב מסוגל לבצע?
כמה תהליכים בו זמנית המחשב מסוגל לבצע? אחד, שתיים, 17, 472, אלף, בלי סוף. נו? זה שאלה במבחן. זרקו. אחד. נראה לך? כמה אתם אומרים? לפי הרם. מה זה לפי הרם? זיכרון ראשי, 8 ג'יגה. הארד דיסק, 2 טרה. מעבד, i7, 4 ג'יגה הרץ. כמספר המעבדים, יש לי רק מעבד אחד. אז אחד. אגב, אחד התשובה הנכונה, באופן מפתיע. לא, עזוב אותי ליבות. ליבות זה בלוף. כן, זה כתוב בוויקיפדיה, לא תקנו את הערך הזה. לא כל מה שכתוב בוויקיפדיה. אתה יודע מה הבעיה עם דוקטור גוגל? שהוא נחמד עד למקום מסוים. כי למשל, אם יש לך גירוד קטן בכף הרגל, מהר מאוד זה סרטן. בסדר? אז אל תשאל את המחשב מה יש לך, כי זה בעייתי קצת. אז נכון, כל מיני דברים כתובים שם, יש דברים נכונים ויש דברים שלא מספיק מדויקים. למרות שהיום די בודקים ודי מנקים את הזבל שהיה פעם. אז הכלל אומר, רק תהליך אחד רץ בכל רגע ורגע במחשב. והכלל היותר חזק אומר, שרק מה שנמצא בזיכרון הראשי של המחשב, רק מה שנמצא בזיכרון הראשי של המחשב, המעבד מסוגל לטפל בו. אז עכשיו אני רוצה לתאר לכם, אני מניח שאתם לא מכירים איך מחשב עובד, אנחנו לא בתואר למדעי המחשב, אבל בדיוק על קצה המזלג, אני הולך לתאר לכם איך מחשב בנוי. ומהו צוואר הבקבוק בעולם המחשבים, ולאן אנחנו הולכים. זה תהליכים בהמתנה. נמצאים פה. כל התהליכים שלי. כל פעולה שאתם עושים במחשב. וורד, אקסל, גלישה, סרטים, מוזיקה, משחקים, לא משנה מה. כל התהליכים שאתם עושים נמצאים פה. יש להארד דיסק שטח מיוחד שבו הוא שומר את התהליכים בהמתנה. מחשב לוקח את התהליך הראשון ומעביר אותו לזיכרון הראשי של המחשב. רק תהליך אחד. ורק תהליך שהגיע לזיכרון הראשי של המחשב מסוגל לעבור לביצוע במעבד. עוד פעם אני חוזר. אוסף תהליכים בהמתנה, רק תהליך אחד עבר לזיכרון הראשי של המחשב, רק מי שהגיע לזיכרון הראשי של המחשב מסוגל לעבור ביצוע במעבד. מה קורה כשסיימתי איתו? חוזר חזרה, נכון, אל התהליכים בהמתנה, ומי יבוא הבא בתור? הבא בתור. וחוזר חלילה. אז איך נראה לנו שבכל זאת, כאילו, שבכל רגע נתון אני מבצע המון פעולות? איך זה נראה? איך זה קורה? מתוקף העובדה שאת הפעולה הזאת עושים כל כך מהר, שאתם לא מרגישים שאני למעשה לוקח את התהליך ומחזיר אותו, ומפעיל אותו ומחזיר אותו, ומפעיל אותו ומחזיר אותו כל הזמן. מאוד דומה לטלפון הסלולרי. מה שקורה פה באמצע נקרא סוואפ.
פעולת ההחלפה מתהליכים בהמתנה בארדיסק, בזיכרון המשני, אל תהליך בביצוע בזיכרון הראשי. לפעולה הזאת קוראים סוואפ, והיא צוואר הבקבוק בעולם המחשבים. עד לעוד 3 שנים. אז הנה 2 שאלות. אם פה כל הזמן אני מבצע את הפעולות, אז אני שואל, מה עושה המעבד רוב הזמן שלו? מה המעבד עושה רוב הזמן? מה הוא? שמעתי, מישהו אמר. נו? כמעט כמוכם ברגע זה. חוץ מבעלם, פעולה... מה? מה? כלום, או נח? נהדר, ישן, נח, כלום. למה הוא עושה כלום רוב הזמן? כי הוא מחכה שיביאו לו תהליכים לזיכרון המחשב הראשי. אז אם הוא נח כל הזמן, למה אתם הולכים וקונים i7 ומבזבזים את מיטב כספיכם על משהו שישן רוב הזמן? אין דבר כזה. אין. אין חיה כזאת. אם זה היה נכון מה שאת אומרת, זה היה פרס נובל. פרס נובל היה לפתור את הצוואר בקבוק הזה. לגמרי. ברור שאני יודע, ההבדלים ביניהם, אני קורא לו שבוע סקי. למה שנקרא לו בשם רע 5,000? נקרא לו, כן, אני אמליץ תכף מה לקנות, מאוד פשוט. אז אני רק רוצה להוציא החוצה את הגיימרים, את אנשי הפיתוח, ואת האנשים שעוסקים בארכיטקטים, או מתכנני מטבחים, או כל מיני כאלה. אגב, אלה עובדים במק במלא, אז זה לא רלוונטי. כל שאר האוכלוסייה הנורמלית, ובואו נספור פה כולם, חוץ ממנו נגיד, או בכיתה רגילה שיש לי 60, יש אולי 1 או 2, כל השאר רגילים. בזבזים כל כך הרבה כסף, סתם תראה כמה כסף בכיתה של 60 איש שאני עושה כל כך הרבה כסף. קונים i7, i5, כי i3 זה לא טוב. נכון, אומרים שהוא חלש נורא. מה, אתה צריך לעשות איתו הורדות ידיים? מה זה חלש נורא? מה זה הטמטום הזה של ללכת ולקנות מחשב רק בגלל שאומרים? אגב, זו תופעה ישראלית ידועה, נקראת תופעת העדר, ובדרך כלל אתם עושים את החיים בשביל מה שאחרים רוצים. אתה לא חי את החיים שלך, אתה חי את מה שהשכן יגיד. אז זה בלוף אחד גדול. מחשב היום קונים במחיר של 800 עד 1400 שקל. כל מי ששילם יותר, בזבז שבוע סקי. כל הפעולות שאתם עושים, כולן, אין להם שום צורך במעבד. בטח לא במעבד של i3. אגב, לא הלכתי והגזמתי לסלרון. אתם יודעים, יש חברה נוספת בעולם שמפתחת מעבדים במקום אינטל, נקראת AMD. למרות שהיום המעבד הראשי שלה הוא טוב יותר מהאינטל. לא משנה, הם כל הזמן רבות, לא חשוב. אבל יש להם גם מעבדים מאוד חלשים. אגב, המעבד החלש ביותר שלהם מספיק טוב לכם. למה? כי כמו שאמרתי, רוב הזמן הוא ישן. ואם אתם לא מאמינים שהוא ישן, אני אראה לכם את זה מול העיניים. כי ברגע שאתם נכנסים לפה, הפעולה המרכזית שלנו נקראת... הפעולה המרכזית שלנו נקראת Idle Task. אם עכשיו אתם יכולים לראות, ויש לי כמה דברים מריצים, אני מריץ יוטיובים, אני מריץ את המצגת, אני מריץ את הזה, ותשימו לב מה קורה לו. כמה אחוז ניצולת? אני מזיז את העכבר קצת הזה, אולי יעלה, או זה. אני לא מדבר על הזיכרון, שימו לב, הגזמתי עכשיו, הגעתי ל2%. אני יכול לפתוח את האקסל נגיד, בשביל לעלות נגיד ל8%, 13%, 19%, ובעוד שנייה זה ירד חזרה. זה רק בזמן הפתיחה.
מה קורה לו כל הזמן? איפה הוא נמצא? אתם רואים? חזרה לישון. עכשיו, נראה לכם שצריך I7 בשביל אחוז אחד? גם I3 לא צריך. אגב, תסתכלו כמה התפיסה של הזיכרון, שהיא ללא כלום כמעט. זה הבעיה הרצינית. אם אתם רוצים, תשקיעו פה. כן. אפשר גם לגרום למצב, תראה מה הבעיה. תראה, זה בעיה מאוד גדולה אצל הישראלים. כל הזמן מרמים אותנו. אתה בא לחנות מחשבים, הוא מוכר לך את מה שהוא רוצה למכור לך, הוא לא מוכר את מה שאתה צריך. גם אם תבוא ותקנה 8 ג'יגה, סביר מאוד להניח שמערכת ההפעלה שלך לא יודעת לנהל 8 ג'יגה. אז שילמת בעבר טיפה 60 שניות היסטוריה, כי זה מאוד חשוב. אולי יום מן הימים תקנו מחשב שמתאים לכם ותחסכו כסף. במקום להגיד כל הזמן שלוקחים ועושקים אתכם, אז הנה אני אתן לכם טיפ קטן שיחסוך לכם בפעם הבאה, אין סוף כסף. וחוץ לזה אני גם אוהב לטפל במחודשים, שתכף נדבר גם על זה. כשהייתה מערכת הפעלה, כולם יודעים על מה אני מדבר כשאני אומר מערכת הפעלה? Windows כולם מכירים? Mac, מכירים את אפל? את המק OS, מערכת הפעלה של מק, מחשב נפלא, גאוני, מתאים למישהו מתאים. מי שרוצה להשקיע במק, גם היום המחירים של המק ירדו, אבל זה משהו אחר כבר. זה רכיב סגור וגמור ומוכן מראש ובנוי נכון. כי המחשב פה, כמו שאתם רואים, תפוך, סגור את המחשב, תהפוך אותו, שנראה את המדבקה רגע. כן, תעשה שמור, רק תסגור אותו רגע, תראה להם את המדבקה שלך על המחשב, אני מוכרח להראות לכם עוד דבר. תרים את זה למעלה? יופי, מה אתם רואים? מה כתוב? מה כתוב? דל. דל זה לא מותג. אין דבר כזה מותג היום במדינת ישראל, בעולם. יש מפעל בסין. למפעל בסין יש 4 דלתות. כל שעה דלת אחרת נפתחת. ופה יש מדבקה של HP, פה יש מדבקה של הנבו, פה יש מדבקה של דל, פה יש מדבקה של טושיבה, פה יש מדבקות של כל. אף אחד מאלה הם לא יצרני מחשבים. רק אסוס הוא יצרן צ'יפים. כל השאר זה מדבקות. אין שום הבדל בין כל אחד מהמחשבים שקניתם. אין שום הבדל. כולם זבל וכולם פג תוקף. בתוך 18 עד 24 חודש. היום בונים מחשבים שהם פג תוקף. כל הרכיבים הדיגיטליים היום יש להם פג תוקף. למה? כדי שאני אחליף. אפל זה משהו אחר. אפל נבנה בצורה אחרת. אני לא מדבר על אפל. גם אני לא מדבר על מחשבי משחקים. במחשב משחקים, כרטיס הזיכרון עולה כמו 3 או 4 מחשבים שלמים. הוא עולה בין 8,000 ל-12,000 שקל אם אני רוצה לשחק כמו שצריך. רק כרטיס הזיכרון, לא המחשב. כי כרטיס הזיכרון הוא מחשב לכל דבר. לא משנה במה. לא, דווקא לא במה שאתה חושב, אגב. ככל שהמשחקים יותר מתקדמים, דווקא בעולם של רזולוציה, של יצירה של בני אדם, של מכוניות, ככל שהאיכות יותר גבוהה, נצריך משאבים יותר גדולים. אין מה לעשות. רק הגיג קטן. עד לא מזמן היה לנו XP. זוכרים את XP? יופי. כולם אחרו XP, נתנו, אמרו לכם, כדאי לכם לקנות 4 ג'יגה זיכרון. זה בלוף אחד גדול. מערכת הפעלה XP יודעת לנהל 1.5. אז כל מי שקנה 4 ג'יגה, שילם המון כסף בשביל אוויר, כי זה לא עובד. החוכמה הכי גדולה בעולם המחשב זה תאימות. תאימות מלשון מתאים. ואין כמעט אף אחד במדינת ישראל שיודע להתאים את הרכיבים, מה לעשות? אבל אם יש לי יותר, מה אכפת לי? אם יש לך יותר, מה אכפת לך? סתם שילמת, אחי. אין בעיה, כל פעם שאתה נכנס לכיתה, תשים לי 100 שקל על השולחן, כי יש לך יותר. אז אין בעיה. אתה מבין? כן, זה לא הבדל ל-4 ג'יגה, בין אחד פה ואחרים. פה? אז זה היה הבדל גדול, זה היה הבדל של 500-800 שקל, רק זה. הבדל בין 2 ל-4. סתם. סתם כסף.
ועכשיו אני אגיד רק מילה ורבע האחרונה על זה, ואני סוגר את הסוגיה הזאת. אז קודם כל, זה ברור שהמעבד כל הזמן ישן? זה צוואר הבקבוק של המחשב. עד היום לא הצליחו לפתור את הבעיה הזאת, לא יצליחו כבר, כי אנחנו כבר בשלב הבא. בעוד 3 שנים אמרתי, זה נגמר, עוד שנייה זה יהיה תרגיל בשבילכם. אז כל הסוגיה, כל הסקיצה הזאת ברורה? שאלות על כל הסקיצה? אני ממליץ היום לקנות מחשב מחודש בלבד. מחשב מחודש הוא מחשב שיצא מאחת המדבקות, לא משנה, והתקלקל לו משהו בדרך. נפל מהמסעית, קיבל פגם קטן בצד, איזה צבע ירד, התקלף, לא משנה מה. חוזר למעבדה, מתקנים אותו, והוא נקרא מחודש, ריפבריש. מחודש נמכר במאות שקלים בלבד, כי הוא מחודש. יש חברה ישראלית שמחזיקה עובדים מוגבלים, באמת מוגבלים, וזה המקצוע שלהם, לנהל את המעבדה של הריפבריש. מי שרוצה לקנות עושה גם תרומה לקהילה, כי נותן עבודה לכל האנשים המוגבלים, וגם קונה מחשב בזיל הזול, 750 שקל. מחשב מדהים. תאמינו לי, עשה את כל העבודה שאתם צריכים יותר טוב מכל המחשבים שיש לכם. מקסימום, בעוד 1.5 שנה הוא ימות. אבל גם זה ימות בעוד 1.5 שנה, אז לא חשב שימות על 4,700, עדיף שימות 750. מי שירצה את המחודש ישלח לי וואטסאפ, אני אגיד לו איפה אפשר להגיע לחברה הזאת שעושה. זה באמת גם עזרה לקהילה, הם עושים עבודה נפלאה שם. אז אנחנו מרוויחים גם פעמיים. בסדר? שלחי לי וואטסאפ, אגיד לך איפה לקנות. חבל על הכסף. באמת שחבל על הכסף, אין שום הצדקה בעולם. יפה. עכשיו, נא לפתוח מחשבים, או למצוא לי מה יקרה בעוד 3-5 שנים, ולמה חוק מור לא יעבוד יותר, ומה יהיה במקום. מה יגיע במקום. חמש דקות, לא יותר. במקום המחשב, שעד היום אתה מכיר. כל המחשבים האלה שיושבים פה בכיתה, בעוד 3-5 שנים מתו. המחשב תמיד היה אוסף עצום של טרנזיסטורים המעבירים אותות חשמליים, ביטים, המייצגים אחד משני ערכים, 1 או 0, ממש כמו מתג חשמלי. הצירוף של ביטים רבים הוא למעשה סך הפעולות שמחשב מבצע, ממשחק מחשב או פוסט בפייסבוק ועד ניווט חללית בחלל. כדי לפתח מחשב מהיר ויעיל באלפי מונים מהמחשבים שאנחנו מכירים, מדענים מנסים כבר שנים לנצל את אחת התופעות המוזרות ביותר בטבע, הסופרפוזיציה הקוונטית. תופעה בעצם אחד יכול להימצא באותו הזמן בכמה מקומות במקביל. כיום, מחשבים מבוססים על אלקטרונים, שבשל מטענם החשמלי משפיעים אחד על השני ומתקשים להימצא בסופרפוזיציה. מחשבים קוונטיים יוכלו אולי להתבסס על פוטונים, חלקיקי אור, אשר יתרונם בכך שאינם נושאים מטען, ויכולים להימצא במצב של סופרפוזיציה ביתר קלות. מדענים ממכון ויצמן למדע הצליחו לראשונה בעולם לבנות טרנזיסטור כזה שימתג וינתב חלקיקי אור במקום אלקטרונים, הטרנזיסטור הפוטוני הראשון. כדי לשלוט על תנועת הפוטונים, לחדו המדענים אטום בודד על שבב ומקדו עליו את הפוטונים תוך שימוש במהוד אופטי זעיר במיוחד. הפוטונים נכללים במהוד למיליונית שנייה ומכריחים את האטום לקיים איתם אינטראקציה. הפוטונים מפקילים את האטום כמתג מתחלף שמפנה כל פוטון ימינה או שמאלה לפי הפקודה שהגיעה מהפוטון הקודם. וכך הם יצרו למעשה טרנזיסטור שמופעל אך ורק על ידי פוטונים ושיכול להימצא במצב של 1 או 0 ובכל המצבים שביניהם באותו הזמן. מחקר זה מקדם אותנו צעד נוסף לקראת פיתוח מחשוב קוונטי שיבצע את המחשוב באמצעות חלקיקי אור במקום חשמל. הדרך ארוכה, אך נראה שכבר יצאנו למסע.
אז עד כאן ראינו את עולם המחשבים. אגב, מה המהות הזאת של מחשבי הקוונטים? אתם יודעים מה זה הבטחה והצפנה? דיברתי גם על גיל שווד בתחילת השיעור. היום כל דבר מוצפן. כל אתר אינטרנט שאתם מסולקים בו את כרטיס האשראי שלכם, הכל מוצפן, הפנטגון מוצפן, המוסד הישראלי, כל דבר. נכון להיום, לפתוח הצפנה במחשבים שיש לנו עכשיו על היד פה, לוקח 145 עד 240 שנה. ולכן אני לא יכול לפרוץ שום דבר. גם אם אני אקר מאוד מאוד מתקדם, לוקח לי הרבה זמן לפרוץ. כשאני אעבור למחשב הקוונטי, במקום 145 שנה, ייקח לי 100 שעות. ואז עברתי מ-145 שנה ל-100 שעות. ולכן, מה שעושים היום מלא סטארט-אפים ישראלים, זה לחשוב על שיטת ההבטחה הבאה בתור. כי היום, כבר מה שהיום טוב בהצפנה ובהבטחה, כבר לא יהיה טוב בעוד 5 שנים שיבואו מחשבי קוונטים. כי הם יפרצו את זה בטיק-טק. אז גם זאת בעיה. כל פעם שאנחנו מתקדמים, יש בעיות אחרות. אז לאט לאט יושבים וחושבים, בעיקר במכון ויצמן, יושבים תמיד כל מיני גאונים. למשל, שיטת ההצפנה הכי עולמית נקראת RSA. אתם יודעים מי זה S באמצע? פרופסור שמיר ממכון ויצמן. שנות ה-70 המוקדמות, פיתחו שיטת הצפנה. עד היום לא פרצו אותה. 30-40 שנה חיה, כל המקומות הכי משוכללים בעולם מבוססים על שיטת ההצפנה הזאת. אבל עם מחשב של קוונטים אני פורץ את זה ב-10 דקות. זה כבר לא טוב. נושא האחרון שלנו של היום נקרא מחשוב ענן. בואו נדבר על מחשוב ענן, ספרו לי מה אתם יודעים על מחשוב ענן. בטח שאת יודעת. הכל יושב ברשת. הכל יושב ברשת. מה זה אומר? אגב, איפה הוא יושב? חוות שרתים. האם אני יודע איפה? האם זה מעניין אותי? לא. למה זה לא מעניין אותי? כי זה לא חשוב לי. זה יכול לשבת היום בהודו, באוסטרליה, בהולנד ומחרתיים במדבר המלח בבוליביה. אין לי מושג איפה זה יושב, זה גם לא רלוונטי. אז זה הדבר הראשון. מה הכלל הכי חשוב בעולם המחשוב? גישה מכל מקום. מה עשיתי בזה שאני עושה גישה מכל מקום? ניטרלתי את הצורך של להחזיק משרד, ניטרלתי את הצורך של להחזיק מחשב במקום מסוים, ניטרלתי את הצורך במצגת שאני צריך לבוא עם דיסק און קי או עם כל דבר. מכל מקום בעולם אני מגיע, אני נכנס לג'ימל שלי, מכירים? מכירים ג'ימל? מה זה ג'ימל? ענן, לא? למה הוא ענן? כי הוא יושב באיזשהו מקום. הוא לא יושב אצלי במחשב, כמו ה-Outlook Explorer שלכם, או כמו ה-Outlook שלכם, שיושב אצלכם במחשב. גם היום ל-Outlook יש גישה מרחוק, אבל זה לא כזה קריטי. גישה מכל מקום, זה הג'ימל כדוגמה. מה הדבר השני? אני צריך להעלות את רמת ההבטחה. כי עכשיו כבר הכל נגיש. ואם הכל נגיש, אני יכול לפרוץ אותו. האם אתם זוכרים שפרצו את גרופון לפני כמה שנים? יודעים מה זה גרופון? זוכרים את גרופון? 3 דקות פרצו את גרופון. אז הדבר השני שאני חייב זה הבטחה ברמה גבוהה. כי כולנו שמים את מה? את כל הקבצים שלנו. את כל התמונות. תראו את שרון פרי, מה קרה לה כשהיא לא שמה הבטחה במקום איכותי. עכשיו בואו ניקח את המחשב הישן ונעביר אותו לעולם של ענן. מה זה כל מה שכתבתי פה? כל זה, אנחנו לא נקרא לו ענן מכאן והלאה, אנחנו נקרא לו את הפרק הקטנטן של הענן שנקרא יחסון. זה יחסון. זה מחליף את הארדיסק שלי שהיה לי במחשב, זה יחסון בענן. למי, יש פה מישהו שאין לו דרובוקס? לא, אנחנו חייבים לטפל בסוגיה הזאת. מה זה משנה? יש לך אייפון?
יש לך iCloud? לא, יש לך? ברור. ברור, מה זה iCloud? עד סוף הסמסטר אנחנו מטפלים בכל הבעיות. בסדר? איזה תפרשי, אין אף אחד לא פורש אצלי. כל אלה, אחסון. לקחתי את הארד דיסק המקומי שישב אצלי במחשב, וזרקתי אותו לאיזשהו מקום בענן. לא משנה איפה. ושם אני מאחסן את הדברים שלי. זאת הסיבה היום, שאתם הולכים לקנות מחשב, אין צורך לקנות מחשב עם הארד דיסק גדול. זה מיותר, חבל על הכסף של הארד דיסק. למה? כי הכל אני מחסן בענן. ואגב, אני ממליץ לאחסן בשני עננים במקביל. גוגל דרייב, דרובוקס או אי-קלאוד, לא משנה מה. תלכו על גוגל ועל דרובוקס, למה? כי דרובוקס זה הראשון והטוב ביותר מכולם, המאובטח ביותר שמבוסס על אמזון, שעוד שנייה אני אדבר עליה. וגוגל מבוססת על גוגל, שאין מה לעשות, בינתיים זה כל העולם. מה? כולם טובים. גם בוקס נפלא, גם לאי-קלאוד אין לי הרבה מה להגיד, הכל נהדר. רק ששני אלה, אתה יודע, יש תמיד רולס רויס ומרצדס ובמ"ו, ויש לדה. סגרנו את הסוגיה הזאת, דיסק קשיח הופך להיות אחסון בענן. עכשיו, כל זה שווה 4% מעולם המחשוב ענן. כל מה שכל הזמן שאני שואל סטודנטים מה זה ענן, אני מקבל רק את הרשימה הזאת. אבל זה תופס היום 4%. בלבד מכל שוק הענן. אז מה כל השאר? זה נתונים. מה כל השאר? תנו לי רעיונות. לא תיתנו רעיונות, לא נלך. נכון, אתה צודק, גם לי. יש זמן. פייסבוק זה ענן? אבל פייסבוק מבחינתך זה אחסון. כי מה את עושה בפייסבוק? אגב, גם אם את עושה ולא עושה, אם מישהו צילם אותך, את יודעת שזה מתויג אוטומטית? וככה אני יודע בדיוק איפה היית? לא חשוב איפה היית. כאילו, גם אם מישהו צילם סתם את הרחוב ובטעות עברת ברחוב, אז תייגנו אותך למעלה. אבל הפייסבוק הוא מבחינתי כמו כל אחד מאלה. אינסטגרם, אותו דבר, וואטסאפ, אותו דבר. כל אלה הם מקומות שבהם אני מאחסן את כל האינפורמציה. תרימו ידיים כל מי ששלח הודעת וואטסאפ מתחילת השיעור. לא להתבייש. תרים ידיים, נו. מזל. יש וי-פיי. איך את לא מחוברת לווי-פיי? לא תופס לי. לא תופס לי. אגב, מה עשיתם במהלך השיעור, אגב? בוואטסאפ. מה עשיתם? מה יצרתם? הודעות, מה יצרתם? מידע. מידע, איך קוראים לזה? ביג דאטה. כל הביג דאטה הזה נשמר פה. אתם יודעים כמה הודעות, אם תסתכלו במחשבים שלכם, בהודעות נכנסות ויוצאות, אתם מייצרים כל אחד מכם עשרות רבות של אלפי הודעות יוצאות ונכנסות מאות אלפי הודעות. תסתכלו פעם אחת בתעבורה שיש לכם בוואטסאפ, הוא יגיד לכם כמה הודעות שלחתם, כמה קיבלתם. זה תלוי כמובן אם המכשיר שלכם חדש או לא, אבל מכשיר בן שנה מייצר מעל 124 אלף הודעות. נכנסות ויוצאות. תחשבו, נכון, אני יודע, אתה אבל מיוחד. אבל כל זה עדיין פה. כל הדברים האלה, אנחנו עדיין כאן. מה זה? זה רק 4%. מה זה כל השאר? כל השאר, מה? תהליכים. וואלה, תהליכים אני יכול לקבל. האם אתם מכירים את חברת אמזון? אמזון, אחי? נכון? אמזון ב-2007 קניתם ב-$1,000 את המניות. 2017 עברו רק 10 שנים, יש לכם $1,000,000. מי שקנה ב-$1,000 ב-2007 מחזיק $1,000,000 היום. פשוט נורא. מראים את המיפת שלהם שהכל רובוטים עושה הכל שם לבד. נכון, גם שם. אמזון זה התחילה כחנות שבה הכל אפשר היה לקנות. אבל מהר מאוד בשנת 2007 היא הבינה שהעתיד זה מחשוב ענן. בערך 5 או 7 שנים לפני גוגל, לפני מייקרוסופט ולפני אפל. תבינו על מה אני מדבר. אנחנו מדברים על 2007 שהתחילה. למחשוב ענן שלה קוראים AWS.
Amazon Web Services, שזה עולם הענן היום. אז מה זה? בוא נחשוב. אם כל זה זה יחסון, מה עוד אני יכול לתת לאנשים לעשות בענן? בוא ניתן שאלה כזאת שאני אוהב במבחן. חברת פיתוח תוכנה, תרשמו, כדאי לכם. חברת פיתוח תוכנה מחזיקה ארבעה אנשים וארבעה מחשבים. קיבלה פרויקט ענק, ארבעה אנשים וארבעה מחשבים. קיבלה פרויקט ענק, שבו היא צריכה לרכוש תוך שבוע ימים 10,000 מחשבים. קיבלה פרויקט ענק שבו היא צריכה לרכוש בתוך שבוע ימים 10,000 מחשבים לתקופה של 10 ימים. נתבקשתם כיועצים בכירים להציע לחברה פתרון. נגמרה השאלה. פתרון ראשון, ללכת ולקנות 10,000 מחשבים. לסקור? לסקור. המון כסף. לסקור עולה 2 מיליון דולר, לקנות עולה 4 מיליון דולר. ענן. מה ענן? מה אני אעשה בענן? יש לי דרופבוקס, מה אני אעשה בענן? או מחשב שמייצר לי 10,000 מחשבים. וירטואלים. אז זה בדיוק מחשוב הענן של היום. הנה, סתכל. אתה מגיע למפעל, זה המחשב שלך. מכיר אותו? יש לו חיבור חזק לאינטרנט. בסדר? תלך איתי רגע. חיבור חזק. אני על המחשב הזה מחזיק פה קוביות קטנות. כל קובייה כזאת היא מחשב. איפה יושב המחשב? כולו. באיזושהי חווה. ברשת. איזה מחשב זה? זה מחשב מספר 1, זה מחשב מספר 2, 3 ו-4. נכון, הוא לא משתלט, הוא מקים לעצמו אוסף של מחשבים. עכשיו פה למשל אתה רוצה שיהיה Windows, לבריאות קיבלת. פה אתה רוצה שיהיה Mac, פה אתה רוצה Linux, פה אתה רוצה Unix, פה אתה רוצה Firefox, פה אתה רוצה לדמות סלולרי כזה וכזה. מה אתם חושבים היום שאני בונה אפליקציה ואני צריך לבדוק אותה על 40 סוגים או 80 סוגים של טלפונים סלולריים? אתם יודעים כמה סוגים היום של טלפונים סלולריים יש? אין סוף, מי יודע לספור אותם? אין סוף. ואני צריך לוודא עכשיו שהאפליקציה שלי היא אפליקציה שמשלמים עליה כסף, לא חופשית בזה. אני מייצר אפליקציה שמשלמים עליה כסף, אני צריך שהיא תעבוד בכל המקומות. אז אני קונה, הולך לאמזון, למקום שנקרא AWS, Amazon Web Services, ואני פותח לי מחשב ועוד מחשב ועוד מחשב ועוד מחשב ועוד מחשב ועוד מחשב, 10,000 כאלה. בכל מחשב אני בונה איזה מפרט שאני רוצה. זה גם נורא נורא פשוט. אתם כותבים לו, זה לוקח בדיוק בערך בין חצי דקה לדקה, להקים מחשב כזה. אתם אומרים לו, איזה מפרט אתם רוצים? מה דיברנו? זיכרון ראשי? 8 ג'יגה. מה אני רוצה? מעבד? i7. מה אני רוצה? R-disk? כזה. איזה תוכנות יהיו עליו? מה אני רוצה? SQL? אני רוצה Excel? אני רוצה זה הכל. הקמתי את המחשב הזה. שלום. הנקודה הזאת מפעילה את המחשב הזה. יכול לבצע עליו כל פעולה שאני רוצה. עובר לנקודה הזאת, היא מפעילה את זה. משהו אחר לגמרי. מה היתרון המרכזי בזה? זה השיטת תשלום. זה נקרא pay per use. מה זה אומר pay per use? הרפלתי עכשיו 10,000 מחשבים, שילמתי, הסתיים הפרויקט בעוד שבוע, מה אני עושה? מחבא, מה קורה? אני משלם כסף? נגמר העניין. הפעלתי 10,000 מחשבים בצ'יק צ'אק, כל מה שאני צריך זה חיבור חזק באינטרנט, המחשב יכול להיות הכי טיפש בעולם,
את זה שקנינו מקודם, את זוכרת? הכי טיפש, העיקר שיהיה לו חיבור חזק לאינטרנט, כי הוא לא מפעיל על עצמו כלום. הוא מתחבר לעולם של הענן, ומייצר לעצמו מחשב. זה ברור היה? או... חוות שרתים, יש אין סוף חוות שרתים בעולם. זה יכול להיות בחווה א', זה בחווה ב', זה בחווה ד', זה בזה. כאן זה? המחשב הזה שלי יכול להפעיל 10,000. כן, כמה שאתה רוצה. לא רלוונטי. אייקון קטן כזה. זה נראה כמו אייקון על שולחן העבודה. כשאני לוחץ עליו, אני מפעיל אותו ונפתח לי מחשב על המסך. כמו שליטה מרחוק. מין מסך של שליטה מרחוק. שבו אני רואה את המחשב האמיתי הזה. אני מבצע עליו פעולה, סוגר אותו. הוא ממשיך לעבוד. עובר לזה, מפעיל אותו. עובר לזה, מפעיל אותו. כל החברות שמפתחות תרופות היום למחלות הסרטן, משתמשות בסוגיה הזאת, כי הן צריכות מיליון מחשבים. למי יש מיליון מחשבים? לאף אחד חוץ מלנאסה. אז מה עושים? מרימים מחשבים. זה עולה לי בין סנט ליום ל-20 סנט או ל-30 דולר, לא משנה כמה, זה תלוי בקשרים ובמודל שאני בונה מול אמזון. זה לא כך משנה. זה ברור? נפלא. נושא אחרון לגמרי, 3 מודלים במחשוב ענן, והלכנו הביתה. 3 מודלים. מודל ראשון נקרא סאס. הכל במצגת, אגב, אני פשוט לא מדליק אותה. סאס. S-A-A-S. 3 מודלים. סאס, פאס ויאס. 3 מודלים במחשוב ענן. לא, לא, לא חצי. Software as a service. זה רוב הפעילות שלכם בענן, זה Software as a service. שירות, תוכנה כשירות. Dropbox, Gmail, Office 365 בענן. תוכנה שאני מפעיל אותה. מרחוק, ומשתמש ביכולות שלה, אבל מוגבלת רק למה שמאפשרים לי לבצע בה. בג'ימל מאפשרים לי רק לקבל מייל ולשלוח מייל. לא מאפשרים לי לפתח שם כלי שיכול לעשות א', ב' וג'. אז זה המושג הקטן שנקרא SaaS, Software as a Service. העולם השני נקרא פלטפורמה, Platform as a Service. ההבדל בין SaaS לפאס, הוא שעכשיו אני כבר מקבל כלים לפתח דברים חדשים. יש לכם דוגמה בשבילי? חברה ישראלית מדהימה? נסחרת כבר בארצות הברית? בונה פלטפורמה לפיתוח אתרים, מכירים? וויקס. יפה מאוד. זה וויקס. וויקס זו פלטפורמה על הענן שמאפשרת לי לפתח דברים חדשים. מה זה? אני לא... מה זה שופ... גם? כן, יש כאלה פלטפורמות הרבה. אבל אני משתדל להביא ישראלים, אז זה יותר טוב. זה גם ישראלי? לא. אבל וויקס זה נפלא. אגב, יש עוד, איך אמרת? שופיפייד? גוגל אפס. זה עוד פלטפורמה שמאפשרת לי לייצר אפליקציות על עולם הגוגל. חלק גדול מהחברות שנמצאות פה, בסאס, מעוניינות היום לעבור לעולם של פאס. כי ברגע שאני עובר לעולם של פאס, אני נותן למשתמשים כלים נוספים. אני יכול לגבות כסף נוסף. הרבה משתמשים רוצים לנטר, לבצע פעולות ניטור על הרשת או על הפעולות שלהם. זה אפשר לעשות רק פה. והעולם השלישי, המתקדם ביותר שיש, זה מה שהצגתי לכם כאן, זה נקרא Infrastructure as a Service. תשתית
כשירות, שבו אני כבר יכול לפתח ולבנות תשתיות מחשוב שלמות על הענן. לבריאות. אין סיבה היום לקנות מחשבים. אני מדבר על ארגונים גדולים. תחשבו ארגון שיש לו 4,000 עובדים. כל הזמן צריך תחזק את המחשבים. אין סיבה היום לעבוד. כמובן שאנחנו מדברים על ארגונים שיכולים ולא כפופים להבטחה. למשל, בנקים לא יכולים לעבוד בענן היום. למה? כי המפקח על הבנקים לא מרשה להם. חברות ביטוח שמחזיקות נתונים סודיים של לקוחות פרטיים, לא, אסור להם ברוב המקרים לעבוד על ענן. אני מדבר על משרד רגיל, משרד עורך דין, משרד רואה חשבון, בקלות היום יכול לשים את הדברים שלו בענן ולפתח את המחשבים גם בענן. לא צריך לבזבז כסף. כי מה הבעיה בדברים פיזיים כאלה? צריך תחזק אותם כל הזמן. פחת. מזל שיש פחת בחשבונאות, אתה אומר, אה? נפלא, שאלות על כל מה שעשינו היום. תראה, העניין של בטוח הוא מאוד בעייתי, כי כל מה שנמצא ברשת, אפשר לפרוץ אותו. עוד פעם, השאלה, כמה זמן ייקח לי לפרוץ, וכמה הבטחה אני מוכן לשים בכסף על ההבטחה שלי. אם הארגון שלי הוא סודי, למשל החברה שלי, אני לא מאבטח אותה בכלל, מה אכפת לי? אני כותב פתרונות פיתוח. מי שרוצה לפרוץ, שייקח, אני גם ככה מפרסם אותם בגלוי, אז זה לא מפריע לי. אבל מי שחשוב לו ההבטחה, ישקיע הרבה כסף. כן, אבל הצבא יעבור לענן רק בחלק מהדברים. למשל, סתם דוגמה, לא יודע איזה חלק הצבא הולך לעבור, אבל אני מניח שלא בדברים ביטחוניים יותר מדי, וגם הוא לא יעבור בבת אחת, הוא יעבור בשלבים, ישימו כל מיני מחלקות, ויקנו ענן מאובטח. יש בארץ עננים מאובטחים, יש גם בעולם עננים מאובטחים. עוד פעם, גם לשם אותו משקל. כמה חומות הבטחה אתה רוצה לבנות? אמרתי, גרופון לא שם אף חומה, הצבא ישים 20 חומות. כל מיני שיטות. שאלות. סוף שבוע מושלם. המדיה.